אני רוצה להציג לכם, למופע שלי קוראים מיכאל ומפוחית הקסמים. זה מפוחית? זאת מפוחית. זה ובגלל שאת שואלת אם זאת מפוחית, אז בגלל זה קוראים לזה מפוחית קסמים. למי לדעתכם יש את הזרת הכי קטנה פה? לך יש בין הגדולות. זרת. יעלי זרת. מה השם שלך? זרת. המפוחית הרבה יותר קטנה מהזרת של נועה. שלך אין לי מה לבדוק, כי שלך גדולה. לא, שלך גדולה. שלך פי 2, פי 2. אני מעל. אם אני אראה לכולם, יגיע רק פסח. אז תאמינו לי, היא באורך של זרת של ילד בגיל 2. בדקתי. ילד, ילדה בגיל 2 בערך, זה האורך של הזרת של ילד, ילדה בגיל 2, הוא בערך בגודל של המפוחית. קוראים לה הגברת הקטנה, Little Lady. עכשיו אני הולך לכתוב איזשהו ספר, ירד? אני הולך עכשיו לכתוב ספר על כל המקומות שהופעתי בהם, ואני אקרא לך, על עוטף עזה כבר כתבתי. שם קוראים לזה שקית גדולה, זה השם של זה. הספר החדש שאני אכתוב, ההמשך, קוראים לזה הגברת הקטנה בדרכים. אולי מעיין והחברות שלה יהיו בין הראשונות שיקבלו את הספר. זאת הגיבורה של המופע, הגברת הקטנה. בגלל שהיא כל כך קטנה ומשמיעה צלילים כל כך מעניינים, אז לאט לאט הוספתי עוד שיר ועוד שיר. היום אני מתחיל עם שירים באנגלית, בעברית, בצרפתית, בערבית. תהיו נחמדים, אני עושה את זה לכולם, ואני מסיים גם בשירים ביפנית ובסינית. ביפנית ובסינית. וזה לא סתם קשקושים, לקחתי, דרך היוטיוב למדתי את השפות האלה. דרך היוטיוב אפשר ללמוד המקום. אם תלכו אחרי זה הביתה לחדרים שלכם, ואתם יכולים אפילו בטלפון, בסמארטפון, תכתבו מיכאל ומפוחית הקסמים, אתם תראו אותי מופיע בעוטף עזה בקיבוץ גבים. כמו שיש קיבוץ שומרת, יש מעיין צבי, יש מעיין ברוך, יש המון קיבוצים בארץ. אז ביוטיוב רואים אותי בקיבוץ גבים, בעוטף עזה, לפני שנתיים פסיק. בואו נתחיל. נגיד כיתה א', מה השם של המורה? מיכל. המורה מיכל מגיעה בבוקר לבית הספר, היא רוצה שכל הילדים יהיו מסודרים, ויכינו שיעורים, ולא יתחפו, ובלי אלימות. אחד הדברים המקסימים ביותר שראיתי בשומרת, כתוב פה כמעט כל 2 מטר, לא אלימות, לא לאלימות, לא לאלימות, לא לאלימות. אפילו מה? ואני מאוד אוהב את זה. יש לי תלמידה שעכשיו, תלמידה בכיתה ב' בבית הספר שאני מלמד אנגלית, היא אמרה, אני רוצה להקים בית ספר ללא אלימות. סיפרתי על זה קודם כל לצוות החינוכי. המורה מיכל מגיעה בבוקר, רוצה שכל התלמידים יהיו מסודרים, בלי אלימות, נכנסים, מגיעים בזמן. היא מגיעה כל כך מוקדם כשהתרנגול עדיין עושה קוקוריקו. למה? כי היא צריכה להיות דוגמה והיא צריכה להיות... היא רוצה לראות כל דבר שקורה, והיא רוצה לראות שהמקום נקי, מסודר, שאין טושים על הרצפה, ואין חתיכות נייר, ואין דבק, ואין סלוטייפ. כדי שלתלמידים יהיה נעים במשך יום הלימודים. בואו נשמע איך אומרים את זה באנגלית. כל מה שאמרתי בעברית באנגלית. לקחתי כנרת את השיר קום בחור הצל, קום בחור הצל, ועשיתי על זה וריאציה על מפוחית ושירה. אז תזכרו, המורה מיכל מגיעה בבוקר, רוצה שכולם יהיו מסודרים, בואו נשמע את זה באנגלית. בואו נתחיל בעברית. קום בחור הצל וצל העבודה, קום בחור הצל וצל העבודה. בואו נתחיל הגן? באנגלית לא אומרים קוקוריקו, באנגלית, דיברנו פה קודם על אנגלית, כל מיני פדיחות של משרד החינוך, באנגלית אומרים קוק כדודלדו, קוק זה תרנגול.
קוק זה תרנגול, הוא עומד בבוקר על ראש גבעה במקום נישא להראות שהוא גבר, ודרך אגב גבר זאת מילה נרדפת לתרנגול, קריאת הגבר. כל המושבניקים, הקיבוצניקים יודעים את זה. בואו נשמע את זה באנגלית. Hello everybody, get up and go to school. Now it's time to study, don't be a lazy fool. Don't get teacher Michal might be mad. Just hurry, smile cheese and don't be sad. Cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo. Cock-a-doodle-doo, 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 cock-a-doodle-doo. יש לי פה שלב מיוחד, אני לוחץ על השלב, אני אומר את הסיסמה הסודית, How גילי גילה או How now do thou, לוחץ 3 פעמים על המפוחית, 3 פעמים תעזרו לי כי אני לא סופר טוב. 1, 2, 3, והיא מנגנת בלי ידיים. לא חם לכם? עידו, לשם לא יהיו, בוא לפה. בוא לשבת פה, כנרת, לא חם לכם? לי חם. לי חם. חם. אז אמא שלי אמרה לי, אם חם לך, אז תתפשר קצת. אז אני מתפשר. אוי, מה זה? אם אמא אומרת, אז עושים. אמא שלי כבר בסדר. היא כבר לא מרגישה את הכוח. כן. איך אתה מנגן ברשבים? הקטנה הזאת. אני קודם סיפרתי לצוות החינוכי, למאי ולשירה ולכנרת, סיפרתי שמי שלא יודע מאוד אוהב את זה, אבל דווקא מי שיודע, המוזיקאים הרציניים של הלהקות, אני מופיע עם זה באנגליה. אני מופיע בעולם, בעיקר באנגליה, בעיקר בלונדון אני מופיע. אז דווקא המוזיקאים הכי רציניים, את יודעת מי זה מיכה שטרית? מיכה ביטון, סליחה, מיכה ביטון, שגדל אצל הסופרת. איזושהי סופרת ידועה, הוא מסדרות, הוא גדל אצלה, הוא גר בנתיב העשרה, הוא מוזיקאי, אחד ה... מה זה מתלהבים? כי הם יודעים שהיא מאוד מאוד מוגבלת? זה קשה, אבל אפשר. אז אתה תשמעי מה היא עושה. אתה רק עושה ככה עם הפה. לא, לא, זה קשה, צריך לדעת להתמודד. עם מפוחית רגילה זה יחסית קל, אבל פה זה כל כך קטנה, זה באמת קשה, כן. קונים אותה בחנות של כלי מוזיקה, אבל זה לא סתם מפוחית, זה מפוחית הונר, מקצועי. בחנות כלי נגידה. כמה היא עולה? לא הרבה, 60 שקלים, לא. 60 שקלים? יש לה... כשאני קניתי אותה בהתחלה היא עלתה 35 שקלים, אבל היום 60, מחירים עולים. ABCD, תעזרו לי עם ה-ABCD כי אני תמיד מתגלבל. רגע, שנייה. זה מאוד מבלבל, אז תעזרו לי. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Now I know my ABC. פה יש עכשיו 6 אפשרויות. Next time won't you sing with me, come along and sing. ויש פה עכשיו כמה אפשרויות. אני בדרך כלל מביא איתי את ה-ABCD, משום מה זה כנראה נשאר... יש לך פה מעליך. איזה יופי, הציל אותי. איזה יופי. כל הכבוד לפחות טוב שאמרתי, זה הצלת אותי. אז תסתכלו, הבנות, מאי ושירה וכנרת, תסתכלו מה אני הולך לעשות. אני אעמוד ככה, ואני אשאיר את ה-ABCD מהסוף להתחלה. ו... Z, Y, X, W, V, U, T, S, R, Q, P, O, N, K, J, I, H, G, F, E, D, C, B, A, both with the A, B, C. ומהר.
מי ששמה לב, מי שיודעת אנגלית, הנה יש פה תלמידה מצטיינת שקיבלה עכשיו 91 מהתואר הראשון, אז מי ששמה לב, שסיימתי את השיר, אני הוספתי, המנגינה נגמרה לי. זה כמו שהערבים בנים בית, תמיד נתקע להם בזה, נתקע להם באיזשהו דבר החומר. אז לא נורא, לא נורא. בגליל אני נזהר יותר, למרות שגם פה זה. אז בסוף נתקעה לי המנגינה, אז הוספתי next. Come along and sing with me. בואו ביחד ונשאיר את ה-ABC. אז הוספתי כזה קטע משלים. עכשיו אני הולך לנגן לכם סולו את המנגינה של נחום היימן. המלחין הידוע נחום היימן, זיכרונו לברכה, הוא נפטר לפני 1.5 שנה בערך. הוא מוזיקאי ידוע והוא כתב המון שירים ישראליים מקסימים, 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 מקסימים. נדמה לי שים השיבולים זה שלו, אני לא בטוח, נדמה לי. נכון? נדמה לי. המון המון שירים, שירי רועים, שירי חגים. הרבה שירים שאתם גם מכירים. מכירים ואתם לא יודעים אפילו שירים. אז לקחתי מנגינה שלו, מנגינה מדהימה, לא ידועה, השיר נקרא טיול במגדיר הצמחים. בוראים בו אחי, לטייל בדרכים, זוכרת? בין 4 רוחות. שרו את זה אורנה ומשה דץ. והלבשתי על זה ABCD. אני אתחיל דווקא בעברית. דווקא בעברית ותראו מה כתבתי לפי המנגינה הזאת בעברית. רק תשמעו את המוזיקה. מזהים את האותיות, מחכות מקסימות כל הסיפור ידידנו. האותיות יודעות לשיר, and each one is my dear. my dear זה יקירתי. כל אות היא היקירה שלנו. הן תמיד מחייכות, אוהבות. A, B, C, D, ו-E, H, I, J, K. כך מתחיל כל סיפור, הן הרי זה בחור. ומחר מגיעות L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, ו-V, עבורכם, עבורי, ונותר רק לשיר W, אני עושה ככה, זה כמו W, מי שיודע אותיות. W, להזכיר, X, Y, Z, הכפר הוא. מזהים את האותיות, מחבקות מקסימות כל הסיפור ידידנו. האותיות יודעות לשיר, and each one is my dear. הן תמיד מחייכות, אוהבות. אותו דבר באנגלית. כתבתי, המילים באנגלית הן שלי לגמרי. A, B, C, D, N, E, H, I, J, K. That's the way it begins. It's enough for today. And tomorrow will come and then I'll pick you. R, S, T, U, and V are for you and for me. Oh, the rest is so easy. Just say W, X, Y, Z. Follow, stay. All the letters we know, we can read, we can show. All the stories are our friends. Vals. All the letters can sing, all the letters can dance. They can smile and laugh, my friend. עשיתי כבר כמה להקות של ילדים בכיתה א', ב', ג', ד', ששרים את השיר הזה, ועשיתי אפילו פעם להקה קטנה של 2 בנות, צמד של 2 בנות, מישל ואופק, שעשיתי את המצגה שלמה באנגלית. קטע שילדים הכי אוהבים